העולם. והיינו בהתלבטות עד השמונה בערב, אתמול לא ידענו האם נבוא או לא. הגענו גם לתוצאה של אנטיגן. בשמונה בערב הגיע שלילי מסעס. זאת אומרת שחיובים להלל את האדון. ואנחנו הגענו, תודה רבה, אנחנו הגענו בלי המתופף שלנו, אבל אלעד. אנחנו נשיר ארבע שירים, שיר ראשון סטלה חיברה, ושלושה שירים אחרים זה אלוהים נתן לי גם. ואולי מי שרוצה לקום קצת, כי יש שירים די מדהים, חוץ מאחד. ואנחנו מקדישים את זה באמת לאדון. כי הוא ראוי, הוא ראוי.
ישבתי והתחלתי לשיר את השיר הזה.
קלטתי אותו בדיקטופון. I'm tired.
תרגלי נפשי.